אחת, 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 אחת. השעה 4:45 בבוקר. באופק עולה כדור השמש. במחנה תכונה. המתנה. כן, אני מחובר כאן למרכזייה. יפה. אז תשאיר אותי מחובר תמיד, אל תנתק אותי משם. לא יכול להיות שחטיבות מחובר למרכזייה. דיברו וניתקו, זה היה מזמן. הוא לא יכול להיות באוויר. אלה הן ההכנות האחרונות. השעה להתחלת הפעולה לא נקבעה כנראה כפי שאפשר לשפוט כרגע מכאן, וייתכן שסיבת הדבר היא של הערפילים אשר חיל האוויר, שהוא העתיד להנחית את המכה הראשונה, צריך להתחשב בהם. בחדר המלחמה של הכוח, הכנות אחרונות, קצינים מעיינים במפות, מתייעצים, מדברים ברשת הקשר ובטלפון. קצינים וחיילות העוזרות להם מסרטטים תוואים חדשים על פני המפות, מעדכנים את החומר. אבל אני ביקש לך לזרז אותם. השעה 5:50. הלו, מי את? השעה 5 בדיוק. השמש כבר התרוממה למדי מעל האופק. בחדר מלחמה התכונה גוברת. קצין צעיר מנסה להשיג בדחיפות את המרכזייה של הפיקוד. רץ יוצא עם ידיעה בידיו. כמה חיילי שירותים עוד מנערים ומקבלים סמיכות. דומה שאיש אינו מצפה שהפעולה תתחיל ברגעים הקרובים. בחדר המלחמה התכונה איננה קדחתנית במיוחד והמתיחות אינה גבוהה במיוחד. האם אתה מתרשם מכך שמשהו שוב יידחה? קשה לדעת, אתה צודק. אתמול בערב המתיחות הייתה הרבה יותר גדולה, אבל דווקא ייתכן שהשקט והמכונה העובדת עכשיו כמכונה משומנת מעידים דווקא על משהו שכן יקרה. מוכרח להודות שלאזרח שנוכח כאן זה עולם מלא מסתורין. אני עוד לא הייתי אף פעם במקום כזה ערב מלחמה, אני מניח שגם אתה לא היית, מיכה, אבל זה בוודאי כרגע לא דומה למה שאחד משנינו היה מתאר לעצמו איך זה נראה באמת. לפחות לא לפי השלווה של הקצין הבכיר שצריך לנהל מכאן את המלחמה. השעה 5:10. אני רק רוצה לציין שבכל זאת ניכרים סימני מתיחות. לפני כמה דקות עברה מסעית על הכביש ומשהו באקזוז היה מקולקל, כלומר היא שרקה, ואז זינקו כמה חבר'ה החוצה כדי לראות את המטוסים. כאן הרוד, רוד הבור. כאן 131,
שבת, הכל אחרי אותיות עין פסל, ואותיות רות הגר, כרמל בועז, דוד זאב, ואותיות עין עין, רשתות הקשר של הכוח סגורות עדיין כדי לא לתת לאויב שום ציון של פעילות או של תכונה או של גודל הכוח. הרשתות שאנחנו שומעים עתה הן רשתות קטנות יחסית פנימיות. הרשתות הקושרות בין היחידות השונות כאמור עדיין שותקות. ספר מיטה. תגיד לי בבקשה, הרשתות של ה... עוד לא הופעלו. עוד לא הופעלו. מהי השיחה שאנחנו בכל זאת שומעים בהלכות? זה שיחה של חטיבה מסוימת שמתקדמת. אבל אתה אומר שהרשתות עוד לא הופעלו. זה רשת אימונים שפועלת כל הזמן, על מנת שבשביל לא להפעיל את הרשתות. אנחנו משתמשים ברשת האימונים כדבר רגיל. ברור. תודה. יום יום. אתה מקליט את זה? טוב. מי קרה לו? קנערות. 131 קנערות. אני רוצה לדעת מיד מי נתן לאלה שציינת את המספרים האלה עבור. כאן 131 אנטנות. כן. השעה 5:20, עוד שום דבר לא קורה. בעצם מדוע לפי דעתך לא קורה שום דבר? דעה מקצועית. מכונית מסע גדולה נכנסת כשהיא גוררת טנק. הטנק הזה יהיה הטנק של מפקד הכוח וישרת אותו בזמן הפעולה. תגיד לי, עושה רושם שההתרגשות לא כך גדולה, מה? אנחנו כבר רגילים לזה. רגילים למה? לא מתרגשים, אין מה להתרגש. ממה להתרגש? רגילים לצאת לקרב? לא, רגילים להיות בכוננות. שלנו. כוננות של עכשיו, או שהייתה לפני שבועיים. הבל. השעה 6:15. זהו שעון מוזיקלי מיוחד במינו. השעה 6:15. נערות מעדכנות את המפות, כותבות את סימני הקוד, עושות העתיקים. על הכביש, על ידינו, אנחנו נמצאים בשטח אזרחי, עובר אוטובוס צהוב של המועצה האזורית, הנוסע מן הסתם להביא ילדים לבתי הספר. השמש גבוהה, האור רב, עדיין אין שום דבר. ירים מחלקים תה. שידורי כל ישראל עדיין אינם פועלים, מן המקלט בוקעים שירי מלחמה מצריים. השעה 6:50. השעה 6:07. כל ישראל משדר את החדשות. הצלחה לנאו-נאצים בסקסוניה התחתית. העלאת מחירי הדלק בארץ. הכל נראה כמעט כרגיל. עכשיו 6:12. השעה היא 6:17, קצינים הולכים להתגלח בתורנות ורס"פ מחנה האוגדה, אגב שמו הוא משיח, מבאר קוצים, אוסף ניירות,
כאילו הייתה זאת שגרת מחנה רגיל. השעה היא 6:20, זינקנו יחד עם כל הקצינים מאוהל האוגדה כדי לשמוע את רעש המטוסים. קשה לשמוע אותם. אנחנו מסתכלים לצד מערב. קשה לדעת אם אלה מטוסים שלנו או מטוסים שלהם. מה? 60, את מי אתה רוצה? לא, אני רציתי את פיני, מה שדיברתי איתו לפני רגע. השעה 6:42. המצב סטטי. קצין צעיר שואל את חברו כאן בחדר המלחמה. נו, עוד יקרה משהו היום? הוא אינו מקבל תשובה. הנה הם. השעה 6:45, 6:45. אנחנו שוב שומעים את רעש המטוסים ברקיע, ולמיכה כאן על ידי נדמה שהוא גם רואה אותם. אני מתעקש, זה לא נדמה לי, עכשיו אני רואה אותם, והם טסים לכיוון דרום מערב. הנה הם עוברים מעל חורשת העצים. ייתכן שמשהו מתחיל באמת. המפקד רוצה לדבר איתו.